תבוא תשאל בן אדם, טוב לך? אתה שמח? מה הוא יגיד לך? אני שמח, מה שמח? נשמה תורה. תראה איזה משכנתה לקחתי עכשיו, איך שמח, מה שמח? מה שמח? כשיעלו לי את המשכורת, אז אני אשמח. כשבעזרת השם אני אתחתן, ואני אמצא אישה טובה, אז אולי יתחיל קצת השמחה. ברור שיתחתן, אומר לך, תשמע, ילדים זה שמחה. ילדים זה שמחה. ברור שיש לו כבר ילדים ויש לו אישה, מה הוא אומר לך? דירה. אתה נראה לך הגיוני להיות עם אישה וילדים בלי דירה שלך? בלי דירה שלך? וזה שכבר קנה את הדירה, אז מה הוא יגיד לך? פרנסה קשה. פרנסה קשה. רכב, לא צריך לנסוע למכולת. לא מדבר איתך עכשיו טיולים. למכולת. תמיד, תמיד, תמיד יש על מה לפקוט, להגיד מה אין לי. וזה הטבע שלנו, תמיד להסתכל על החסרונות. תדעו לכם, מי שרוצה להמשיך להיות עצוב ובבסה בחיים שלו, ימשיך בדרך הזאת להסתכל מה אין לו. כשאנחנו מסתכלים מה אין לנו, אנחנו מגיעים לעצבות. אבל כשאדם מתבונן ומסתכל מה יש לי, ישתבח שמו לעד. יש לי שתי עיניים, אני רואה, אני הולך, אני לא זקוק לאף אחד. ישתבח שמו לעד חי. מה יותר טוב מזה? אומר דוד המלך, על כל נשימה או נשימה שיש לך, תגיד תודה. כל הנשמה תעלה לי, הללויה. אדם צריך להסתכל על זה. תמיד תתבונן על מה שיש לך, תהיה שמח. תפסיק להסתכל על מה שאין לך. כל אחד פה יש לו משהו. נכון, ולכולנו גם חסר הרבה משהוים. אבל תסתכל על מה שיש, לא על מה שאין. אלא אם כן אתה רוצה להיות עצוב, אמרנו, תמשיך. תמשיך, תמשיך, להסתכל על מה שאין. תתפנק, אחי. תמשיך להיות בבאסה, זה כיף.